experimentfulness. אז הנה דוגמה לניסוי בתורנות האשמה. הלוגיקה מאחורי הניסוי הייתה שאולי אם ניצור מצב אבסורדי בהקשר לסוג ההתנהגות הזה, זה יגדיל את הקשיבות, את תשומת הלב לסיטואציה עצמה, ואולי יאפשר בחירה חופשית יותר בתגובה אליה. אז איך התרחש הניסוי? קבענו תורנות האשמה או אשמה בבית. בכל יום מישהו אחר אשם בהכל, בכל מה שקורה, לכל בני הבית. כאשר עולה האשמה, מי השאיר את החולצה המלוכלכת בסלון? מאשימים את התורן. תמיד את התורן. הניסוי הזה בוצע בשתי משפחות, שאני מכיר אותם אישית, לאורך כשבוע. התוצאות הראשוניות, בשני המקומות, בשני הניסויים, ניכר כי הניסוי מעורר סוג של הומור. מה שמרשים יותר הוא כי לאחר מספר ימים, חלקנו הבחנו בחוסר הטעם והגיחוך הקשור להאשמות הדדיות. זה קצת הקהה את העוקץ מההאשמה האינסופית הזאת. אז הנה ניסוי דרמה.